האוגיות האלה מושלמות לחורף, אוגיות חמאה וקינמון, תקשיבו, נטבול אותם ככה בתוך כוס עם ננה ככה ומים רותחים, מושלם. אני לוקחת חמאה רכה 200 גרם, שמה חצי כוס סוכר וחצי כוס אבקת סוכר, כף אחת של תמצית וניל ומערבבת הכל היטב עד שהחמאה סופגת עליה הכל וזה קרמי. אני מוסיפה שתי חלמונים הצהובים, ממשיכה לערבב, גם החלמונים מתחברים לי הכל, 2.5 כוסות של קמח, כפית אבקת אפייה ואני מתחילה לערבב הכל, בהתחלה עם הכף ואז שאני לא יכולה יותר אני עוברת ללוש ויש לי בצק מה זה רך כמו פלסטלינה מושלם. אני מחלקת הבצק שלי ל4, בעצם כאילו כל חלק אני עושה ממנו נקניק, מרדת אותו ככה יפה כדי שיהיה לי רצועה ככה חלקה, ומה שאני בעצם עושה, אני לוקחת צלחת עם חצי כוס סוכר, כפית אחת של קינמון, מערבב את הכל היטב, וכל רולדה כזאת, כל ככה מקל שעשיתי, אני טובלת ומגלגלת בסוכר בקינמון, ומקפיאה ל-10 דקות שזה טיפה יתייצב לי, זה ממש עוזר. ואז אני חותכת עיגולים חמודים כאלה ויפים, שאלה עוגיות, אני אופה אותם ב-180 מעלות 10 דקות, וזה... לכו עכשיו תכינו ננה ככה שלוקה במים, וואי, מושלם, הכי טעים, כיף לנו שיש את החורף. המתכון המלא והכתוב אצלי באתר.